אוקיי, אז שלום לכולם, ורציתי להגיד לכם משהו מאוד חשוב שהוא... לא, אני אגיד את זה. טוב, אז מה שאני רוצה לספר לכם זה... היי, אני הייתי באמצע המפגרת! אוי, סתום את הפה, פריסק, אני אגיד את זה. לא, נו מה, אני אמרתי שאני אגיד את זה קודם, אז אני אגיד! לא, אני אגיד את זה, יא חרא. סתומה, חרא! באתי זונה מטומטמת מפגרת בלי שכל מזוינת מהכוונת. וואי, נעל רבק, שמישהו כבר יגיד את זה. אבל אני רוצה להגיד. כן, גם אני! מה זה משנה בכלל? פשוט תעשו בתורות. אוקיי, אז מה שניסיתי להגיד לכם מקודם זה שהפרק הראשון של גליץ טייל יצא ב-30 ביוני. בדיוק, והוא יהיה טוב רצח, אז שווה לראות, וביי. נו, את רואה? זה לא היה כזה גרוע אחרי הכל, ואת היית מצוינת. תודה פריסק, ואתה לא כזה גרוע כמו שחשבתי. זה ממש חמוד מצידך צ'רה. רגע אחד, את חושבת שאני גרוע? כן, מודה, ואתה גם עכשיו... בואנה יא בת של זונה, אני אראה לך מה זה! בוא תנסה מצטען אחד. טוב, אז מה נשמע חברים? כאן סאנס, וכן, הפעם לבד, כן, בלי שניהם, פריסקי וצ'רה, כן, ממש פגרים. טוב, בקיצור, בקצרה, אז ככה, הפרק הראשון של העונה יצא בערוץ שלי, דיבוב הרדיו, באנגלית, תזכרו באנגלית, לא לכתוב אחרת. תשאירו לי סאב, לייק, כי למה לא? אבל אם לא תעשו את זה, יהיה לכם זמן רע מאוד. סתם, אני צוחק איתך. יאללה, אבל אני רציני. תירשמו. עכשיו. יאללה ביי.